רוצה לשמוע, הלב לא רוצה להתאמץ, הלב רוצה עולם הזה, הלב חושק בכל דבר שקשור לעולם הזה. לב לא אוהב תורה, זה לא מדבר אליו. הנשמה רוצה תורה, לב מה לו ולזה? הוא בנוי מחומר, הוא רוצה עולם הזה, הוא רוצה תאוות, הוא רוצה חומריות, הוא רוצה פה, לא מעניין אותו שם, מה אתה מספר לי שם? מה אתה מספר לי? אתה מספר לי שבסוף פרשת, סוף פרשת ויתחנן, מה כתוב שם? אשר אנוכי מצווך היום לעשותם, וחז"ל אומרים היום לעשותם, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אין שכר בעולם הזה, זה שם. עזב אותי מצ'קים דחויים, תן לי מזומן. יצרה? משלם מזומני. יצרה זה כמו עבריינים, מוציא סטפה מהכיס. כמה אתה צריך שלי? אוח! יצרה זה עבריין, הוא מוציא את החבילות מהכיס. מהכיס הזה כחולים, מהכיס הזה כתומים, מהכיס הזה ירוקים, מהכיס הזה סמים. כל מקום הוא מוציא משהו אחר. הוא כולו. הלו, יצר הרע, איך אומר שמה? דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא של העולם. תהיתי כיסא עובד, אתה יודע למה תהיתי כיסא עובד? למה תהיתי כיסא עובד? למה אני טועה כמו זה שעובד, מאבד את הדרך? בקש עבדך, הקצר רע משלם קש. הוא אומר לך בוא עכשיו תהנה. וואלה הולכים נהנים. יצר הטוב? כל הצ'קים שלו דחויים. מה עם שכר? לעתיד לבוא. אה? מתי זה? זאת השם שיבוא משיח, אבל. לא, תגיד את הרצינית, באמת ש... הוא לא משלם, זה הדתיים האלה לא משלמים. לא משלמים, אתה בא עושה לו עבודה, אומר, כמה זה עולה? 5,000 שקל. אני אעשה לך מישהו בערך ב-6,000 ותביא לי עוד 1,000 שקל. בואי נה, תגיד לי מה יהיה איתכם, אתם לא משלמים. אתם לא משלמים, יצר הרע משלם מזומנים. אתה בא עכשיו, אח שלי, עכשיו אתה נהנה ותבדוק אותי אם אני לא צודק. זה נכון או לא נכון? זה נכון, אבל חצי נכון. כי מי שהולך ליהנות מהעולם הזה יודע שלכל הנאה בעולם הזה יש טעם מריר. ואל תשקרו אף אחד, כי אם אתם משקרים, אתם משקרים את עצמכם. הנאות של העולם הזה, בתור כשאתה נהנה, יש לך גם מרירות בגרון, אתה מרגיש שזה, זהו. מה, כאילו, בשביל זה אני מסרתי, זה כל הקטע? מה, זהו? וואלה חשבתי, יצר הרע נותן לך דמיונות שהכל, בואי נה, אתה תגיע לזה, אתה תהיה בטוב. זהו.